ברוכים הבאים לפורום שביעי במאי. אני שמח להציג את תוצאות המחקר שלי הקשרות לשינוי אקלים עולמיים. שמי ארתור ויטריטו, ואני רוצה להציג בפניכם כמה מהמחקרים שאני עושה לשינוי אקלים. המאמר שלי שפורסם לאחרונה בנושא הזה הוא 1995, נקודת מפנה חשובה בהיסטוריה האחרונה של הגיאופיזיקה. מאמר זה מתבסס על מחקרים קודמים שמצאו קשר בין שינויים בפעילות הסייסמית התת-ימית וטמפרטורות גלובליות. במאמר משנת 2016 הנקרא "המתאם של פעילות סייסמית והתחממות כדור הארץ הנוכחית", קבעתי קשר בין פעילות סייסמית לאורך מה שנקרא רחסי אמצע האוקיינוס וטמפרטורות גלובליות. זה מוצדק מדעית על ידי העובדה שעלייה ברעידת אדמה גוררת אחרי עלייה בחום הגיאותרמי הנכנס. זה נתמך היטב בספרות המדעית, וזה מוביל לעובדה ששחרור חום גיאותרמי בקרקעית האוקיינוס מחזק את מה שנקרא זרימת תרמולין. כתוצאה מכך, יותר חום חודר לארקטיקה, אשר בתורו מעורר שורה של אירועים המגבירים עוד יותר את ההתחממות באזור הארקטי. אנו קוראים לזה הגברה הארקטית, וההגברה הזאת הופכת לסימן קר של התחממות הגלובלית שראינו לאחרונה. השפעות מדורגות אלה מובילות אותנו למסקנה שרוב ההתחממות הנוכחית נובעת מזרימת תרמולין מוגברת. ראינו זינוק פתאומי בטמפרטורה העולמית בשנת 1997, שנתיים לאחר הקפיצה המקבילה בפעילות הסייסמית באזורי התפשטות אמצע האוקיינוס. אנו מקשרים את פרוץ הפעילות הסייסמית של אמצע האוקיינוס ב-1995 למספר תהליכים גיאופיזיים אחרים. בגרף זה אנו רואים את המתאם של פעילות סייסמית באזורי אמצע האוקיינוס עם טמפרטורות גלובליות. פעילות סייסמית של אמצע האוקיינוס מוגדרת כמוזה, כלומר הפעילות הסייסמית של אזורי התפשטות אמצע האוקיינוס ו-GT הוא טמפרטורות גלובליות, ורואים שמאז 1979 העקומות מאוד מותאמות. יש ביניהם מתאם מאוד גבוה, שהוא 0.7, וזה מובהק סטטיסטית. זה אומר לנו שיש קשר בין שתי התופעות. בעריכת דוח זה בוצע סקירה של ספרות על תחומים גיאופיזיים שונים, כולל סייסמולוגיה, גיאולוגיה ימית. ראינו קפיצה חדה במה שנקרא AMO, התנודה הצפון-אטלנטית. גרף זה מציג את התנודות בטמפרטורת פני הים בצפון האוקיינוס האטלנטי, ורשמנו שהיה מעבר כמעט מיידי מטמפרטורות שליליות לטמפרטורות חיוביות. כלומר, הטמפרטורות בצפון האוקיינוס האטלנטי עלו לפתע ב-1995. רשמנו גם עלייה חדה בפעילות של הוריקנים מצפון האוקיינוס האטלנטי ובאנרגיה המצטברת שלהם, הנקרא ACI או ציקלון Accumulated Energy Index. ראינו דינמיקה ושונות משמעותיים באל ניניו או התנודה הדרומית במונסוני הקיץ של חצי הכדור הצפוני. הם גם השתנו מהר מאוד. ראינו שינויים פתאומיים בטמפרטורות האביב והסתיו ארקטיות, ולאחר מכן קפיצה גדולה בטמפרטורות החורף. ראינו ירידה חדה בריכוזי קרח הים הארקטי והתת ארקטי, עיבוד מואץ של קרח משטח הקרח של גרינלנד, וירידה חדה בכיסוי העננים מעל גרינלנד במהלך חודשי הקיץ. ראינו גם שינויים פתאומיים במהירות הקוטב המגנטי. זהו הקוטב המגנטי הצפוני. ולבסוף ראינו שינוי בכיוון הקוטב הגיאוגרפי או הצפוני האמיתי של כדור הארץ, ואתם יכולים להסתכל על הייצוג הגרפי של זה. טמפרטורות ארקטיות, אנו רואים שהטמפרטורות הארקטיות קפצו פתאום. הגרף מציג את ממוצעי הקיץ והחורף, ונוכל לראות שהטמפרטורה הממוצעת בחורף קפצה ב-1995. סליחה, כאן ההשפעה הייתה בפיגור ב-1997, אבל אנחנו רואים שהטמפרטורות השנתיות הממוצעות קפצו. זו קו שחור. הוא נצפה גם באביב ובסתיו. אנו רואים שוב
את השינויים הדרמטיים הללו החל מ-1995. כמו כן, ראינו ירידה בכמות הקרח הימי בחצי הכדור הצפוני. כל זה לא יכול להיות צירוף מקרים. נראה שיש קשר פיזי חזק מאוד בין הפעילות הסייסמית של אזורי התפשטות באמצע האוקיינוס לטמפרטורות גלובליות, ונמשיך לאשר את הקשר בין השניים. בעתיד, אני הולך לעקוב אחרי זה מדי יום. אנחנו צריכים לאסוף נתונים נוספים על טמפרטורת עומק האוקיינוס. בסופו של דבר, המטרה של כל העבודה הזו היא לגלות את האמת על מה שקורה עם שינוי העולמי. אני מאמין שיש הרבה מידע מוטעה ומידע שגוי על זה. הדוח האחרון של IPCC, פאנל הבין-ממשלתי לשינוי אקלים, הראה עבודה גרועה מאוד בהצגת הנתונים ובסופו של דבר בהבנת האמת. לגבי תוכניות עתידיות, אני עובד בשיתוף עם חברה יוצרת. אנו עובדים כעת על יצירת מאגר מידע. יש צורך ליצור ולאבד מספר מאגרי מידע. בסופו של דבר, אנו שואפים להגיע לאמת. כמו שאומרים, התרופה הטובה ביותר היא תמיד אמת, וזה מה שאנחנו צריכים לגלות. כחברה, עלינו להמשיך ולקיים את הפורומים הללו. אנחנו צריכים להמשיך לקרב אנשים שיש להם נקודות מבט חלופיות. אנחנו צריכים את נקודות המבט האלה נגישות לאנשים. זה הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות. ועכשיו אנחנו באמת רוצים את האמת.